הנקודה הזאת של חשיבות שמחה במצוות. זה לדעתי עבודה של זה, זה נקרא הדר, אני חושב, כי לבסוף יש כאן שאלה, הפוסקים לא הביאו את ההלכה הזאת של מנסה לעשות אותם, לא במצוות, רק המשנה ברורה מביא את ההגברה הזאת. סליחה, רב יואל, רק שנייה, טיפה להריד מצלמה שאנחנו נראה פנים, טיפ טיפונת, כן כן. עכשיו בסדר? כן, תודה רבה. אני רוצה להסביר כעת את הנושא הזה של החיוב, פירוש שלי, מה זה נשאר עשרה עבורים בשמחה? החתם סופר רוצה לומר שכוונה, אם אדם יש לו מורה שמח שיתחוף את זה לאדר דווקא. הרבי במונקה שטען, לעשות, כל אחד נשמח במה שמשמח אותו, שתנסו לשמח. אף אחד לא נותן את הרעיון שהמרכזי, שאני חושב שזה משהו יותר עמוק מכל הדברים הללו. שמחה זה כיוון שזה יהיה שמחה בשם. יש לי עניין מיוחד, אני רוצה לתת את השאלה הרמב״ם בלכות סוכה. הרמב״ם אומר ככה, בלכות עולם. השמחה שישמח אדם בעשיית המצוות ובאהבת הקהל שציווה בהם, עבודה גדולה היא. וכל המונה עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר אותך על אשר לעבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב. אני רוצה לומר שזה עבודה של הדר. ובמילא אני רוצה לומר שהדר זה שני הדרים, ולא דווקא זה השני, אלא דווקא בגלל פורים, אלא בגלל, נכון שנס הפורים הביא את עם ישראל למדרגות חדשות, שינה את כל ההיסטוריה של עם ישראל, שקיבל עצמו את התורה שבעל פה בשמחה, מה שלא היה במעט קבלת התורה, שזה היה דרך קביעה, כפה לבר כגיעית, אבל פה, בגלל הניסים, וגם בגלל התורות, ביחד, לכן אנחנו מברכים תמיד את עצמנו בפורים, בשם פורים, מה זה פורים? זה היה גורל אצל הנאורים, הישועה? לא. אנחנו, גם בגלל הצרות וגם בגלל הישועה ביחד, אז אדר הפך להיות חודש של שמחה, לא רק שמחה, אלא מציאות חדשה, שעם ישראל תמיד באדר יש מזל יותר טוב מאשר בחודשים אחרים, לכן כתוב, יהודי שיש לו משפט עם גוי, שישתדל לעשות את זה באדר, שאז הסיכוי של אדר יותר גבוה, נצח את הגוי. אבל הכל פעמים אני רוצה לומר שעבודת השמחה, ואני רוצה להכיר לכם פרל יועץ, בשביל על זה הוא כתב פרל. הנה מה טוב ומה נעים, שישמח ישראל בו עושה שמחה של מצווה, מה זה שמחה של מצווה? על כל מצווה, מצווה שעושה, יגיד וישמח יותר ויותר במעשה של על רב, בפרט בשבתות, בעדים, כמו שכתוב אצל יגיד השם, כתוב שמחת בחייך, בפרט בשעת עבודת התפילה, צריך לשמוח שמחה רבה, למה? כבר כתוב דה אשר עבדת את השם לקר בשמחה טוב לבב, מרוב כל, פרשו אותו יותר מרוב כל. הביט אמרה, שכמה שישמח ישראל לרוב הטובה, אשר יעשה השם ישראל, יצאר למצוותיו, למצוות השם. אדם שעושה שאנחנו ברכים, כשאדם הולך לעשות במצווה, מודה לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם, לא כן, שציוונו להתעדם בציצית. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, עושה לך טרח לעצרו, קובל עצמך, יש שכר בטוח מזה, אשרינו בטוח, חכינו, מה אם ראינו. והשכר המצווה ביד מלאכה, אומר ככה, המצוות שאדם עושה זה עניין רוחני, אדם זוכה לבעלה רוחנית, זה שייך לעולם הבריקה. אבל אם הוא שמח במצוות, שכר המצווה אדם אוכל בעולם הזה, השכר הכי גדול, אם אדם שמח במצוות, שיזכה להשגת החוכמת, השגת השמות, שכן גילה סודו רבינו אריזל, איך אריזל זכה להיות אריזל, שזכה להשגת חורבן נפלאה, להשגת אור הקודש. הכל היה בשביל שיהיה שמח שמחה רבה ועוסקו בתורה, וקיימו שום מצווה יותר מעשה של הרב. עם מצווה של שכר, שמחה של מצווה, עם מצווה. אף בגמרא אמר ששיבחתי את השמחה, אומר שלמה המלך, זו שמחה של מצווה, אבל שמחה מה זו עושה, זו שמחה סתם, אבל אדם שמח במצוות, לא מתוך הסוס, לא מתוך הסוס, אלא זוכה גם לרוח הקודש, שכתוב עכשיו ככה,
אני רוצה להגיד לכם מסילת ישרים, זה הדבר החשוב מאוד. מה העניין החשיבות של שמחה במצוות? אמר ככה, השמחה זה מראה שאדם אוהב את השם. עיקר גדול בעבודה, הוא מה שרבין נזיר אומר, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, אומר צדיקים, ישמחו, יעצו לפני הולכים, יסיסו בשמחה. אני רוצה לטעון שכל חודש אדר, הוא בא לנו אחד, לחשוב על הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא. זה, מה זה מצווה? מצווה, יש שני פירושים. הפירוש הפשוט הוא מצווה, ושל פקודת מצווה, הקדוש ברוך הוא מצווה, אתה עושה, זה לא קרה משמחה, אבל אם אתה מבין את הלשון השני של נתניה, נתניה במה זה מצווה מלשון צוות, חיבור לקדוש ברוך הוא. אם אדם זוכה להתחבר לקדוש ברוך הוא, זה השאר הכי גדול. אמרו רבותינו, אין השכינה שוריינו בתוך שמחה של מצווה. על הפסוק שזכר ומעלה את זה של שמחה, אמרו במדרש. אמר רבייבו, כשתהיה עומד להתפלל, יהיה לבך שמח עליך שאתה מתפלל ללכים שאין כזה בו, זה הקשר לקדוש ברוך הוא. אני יודע של רבס, השמשים שלהם, זה הראשון הכי גדול, להיות שמה של אדם גדול, להיות קשר בקדוש ברוך הוא בין המלאכים הולכים עדיין ככה. זה מה שהוא אומר, השמחה האמיתית שיהיה ליבו של האדם, עלי זלה אשר זוכה לעבוד לפני אדון נדבר, שאין כמו, עשו בתורתו, בזאתם, שמות אמיתית, שתי דברים יש. עצם הדבר שאדם עושה מצוות, זה קשר לקדוש ברוך הוא, שנית מה שמצוות עושה את הבן אדם, המצוות בעבוד תסת בן אדם, כמו שיש לו מצוות תסת כנראה בן אדם, שכל מצווה ומצווה משימה עבר אחד באדם, באופן מיוחד, מעלה אותו לרמה החדשה. עשר דבר זה נשמר בזה, זה השמחה אמיתית. אמר שלמה בשל החוכמה, משכן אחרי כן עושה, ואין להם אחד הרב, נגיד את לך, בוא אחרי עשמה דבר, שמשכת אותנו להיות אוהב השם, אז זה שמחה גדולה. כי כל מה שזוכה, האדם ייכנס יותר לפנים בחדרי ידיעת דודות תתברך, יותר דידה לשמחה, ויש לי בוסר בקרבו. אומר ישלח ישראל בוסר, נציין נגיד למלכם. דוד הגיע למלה הזאת, אמר, הרב עליו שיחי, אנחנו ישמח בשם. אבל מלך השם, אלקים, אלקל, שמחת גילי, אותך בכינור, אלקים לקי. כל מיני פסוקים, שהכל זה... מראה על השמחה שאדם צריך לסמור בו כזה וכו'. אם ככה זה פשוט. אז כל כך הייתה שמחה מגבל תקופה שכבר השתיים היו מתמודדות מהם, כשהיה עוסק בטילים, וזה אז באמת השמחה גדולה. זה יצרים את התלטות נפש, היה מתלט בשמחה לפניו, הוא משה ונפשי אשר פרדיתה. זו הנקודה חשובה מאוד, וגם צריך לדעת ככה. יש כאלה, שרוצים לפרש את העניין הזה של שמחה, שזה שמחה שאדם נהנה מהמצוות, זה קצת בעייתי, תראה, רוצים לשמחה של אדם, יאללה, זה לא נכון. אמר לנו ההקדמה של אגלטל, יש שם נקודה מאוד חשובה בקשר לדין בתורה. אם השכרנו קודם את העניין הזה, אנחנו רואים גם כן שזה בלי שמחה טיפית. יש לנו היום כמה שירים, כמו שהמסוזם במלצר, היה לו ניגון מיוחד, כשלמד מרוב שמחה, תדעי שניגון יפה. עוד כמה גדולי תורה, כשלמדו תורה ככה, סמכו, שיצא חיבור שירים, ניגונים מהלימוד שלהם. ואחר, אם אמרת יותר מזה, כל הלומד בלא דברה, זה חסרון. למה? זה לא מראה את השמחה הגדולה באהבה שלו, בדבר. לכן, אז אני רוצה רק עוד הקדמה קטנה, רק זה אני רוצה, וזה אסיים את היד שלנו, של להסביר קצת את היותר, שמחה ויותר, כתוב ככה. ועל הגטל המביא בהקדמה שלו, שמעתי קצת בני אדם, טועים מדרך השכל, אמרו, כי הלומד, מחדש חידושים, ושמח מסתנק בלימודו, זה לא נקרא לימוד תורה לשמה, הלשמה צריך להיות רק לשם השם, הרי מתערב בלימודו וגם לעצמו, באמת זה טעות מפורסם, ארבעה. זה עיקר מצוות לימוד התורה, להיות סס ושמח ומתענג בלימודו. אנחנו נעשה ברוכה, מסכים, שקל אישן ומצוותיו, נעשה לדעי תורה, וערב נע, אנחנו אומרים.
למה מחר שנהנה בלימוד תורה, הוא נעשה דבוק לתורה, דברי תורה נבלעים בדמו, כולו קודש, כמו גם התנוג, לכן עצם הדבר לשמוח, זה גם כן חלק מהמצוות. זה רציתי להסביר, שזה מיוחד, וחז"ל אמרו לנו ככה, כל מצווה שקיבלו ישראל בשמחה, עדיין מקיימים אותה. למשל, ברית מילה, עד היום, לא שמענו כמעט שיהיה מישהו שיפר את זה. היה תקופה קצרה מאוד, המשכיל בגרמניה רצו לתת גם את מילה. אבל ברוך השם, בעוצרת כמעט 99% של ילדים, כולם נימולים, בודדים בודדים, יש כאלה שיפרו, ברוך הלמה, קיבלו את זה בשמחה. אף על פי שזה לא דבר פשוט, אז למשל, כשגויים באים לראות את זה, למשל, קרה לו פעם, שבנות שהתגיירו, התחתנו, והזמינו את האמא הגויה לברית מילה שלהם, התעלפו בו, היו כאלה שהתעלפו במקום, בכל זאת עם ישראל קיבל את זה בשמחה סעודה, אפילו הערבים שעושים ברית מילה לא עושים אף פעם סעודה בעניין הזה, זה רק מיוחד לעם ישראל. זה מה שאנחנו רוצים להסביר כאן. הדר, בדעתנו הדר זה כוונה שני הדרים, מתחילים את הראשון, זה לא רק עניין הזה של להגיד לנו שאנחנו מעל הזמן, לא כמו המוסלמים, לא כמו הנוצרים, אף על פי שהם סוללים קצת את הדרך, אבל כאילו בזמן שהיה במשיח, העם אומר שכולם ידעו את הטעויות שלהם. זה אדם שמסמל לנו את החיבור שלנו. אנחנו מעל השמש ומעל הירח, אין לנו את הסוזים של הלידות חלילה, אלא יש לנו רק את הרבה השם. זה באמת השמחה גדולה, לכן אני אומר שברגע שמגיע הדר, שמסמל לנו את החידוש הזה, שאנחנו, יש לנו את החיבור עם הקדוש ברוך הוא, באופן מיוחד, הם חיים אותנו בשמחה מיוחדת. זה עבודה הגדולה של הדר, כמו שאמר אומר, שעבודה לא פשוטה. טוב, שבת שלום. שבוע הבא, שבת שלום. שבת שלום. יול, ליה. יש מקום לשאלות? כן, אפשר. בבריאות ושבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום. שבת שלום, כבוד הרב, שבת שלום. מה השאלות? איך לגרום, הרב אמר הרבה מילים, איך גרמים לשמחה. אם יש בן אדם ש... מרגיש שחייבים לשמוח, אבל הוא לא מצא שמחה בלב שלו. מה העצה בשביל אדם הזה? תבין למה צריך לשמוח. עצה הדבר שאדם קשור עם הקדוש ברוך הוא, אם אדם חזק את האמונה שלו בקדוש ברוך הוא צריך להביא אותו לשמחה יותר. להיות קשור עם אדם גדול. אני אספר לכם יותר את מה שהיה לפני כמה שנים. היה נשיא ארצות הברית, עשו איזה דינר. כל כרטיס עלה $100,000. למה באו לשם? ליד הנשיא ארצות הברית, נשיא של הקריב הוא הנשיא של כל הנשיאים שבעולם, להיות חבר שלו, להיות קשור איתו, לקרוא בן שלו, אין שכה יותר גדול מזאת. זה צריך להפנים את הדברים האלה, היא כבר יש לנו להפנים את הדברים, וכבר מסתדר. תודה רבה, תודה רבה. עצה מאוד מאוד יפה. יש עוד שאלה, כבוד הרב. אפשר להגיד שאם בן אדם מרגיש יותר שמחה, הוא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. נכון. נכון. תודה. תודה, כבוד הרב. שמחה מסביע שלמות הנפש. אם הוא חץ, מסביע עזבות. עזבות שלמות מביא שמחה. כך אומר המהר"ל. שמחה זה דבר מדומיין? זה אתה עושה בפנטזיה? לא שמח, אתה לא שמח, לא שמח. זה לא נכון, שמחה חייבת להיות שמחה אמיתית. איך? איך? אם אדם מתבנה בתפקיד של הרי אדמות. זה שוב פעם שכלי, בגלל זה השמחה מתחילה בשכל ומגיעה אחר כך. אתן לך דוגמה, מה שאמר
אמר ויקטור פרנקל, אז ויקטור פרנקל קיבל לחז"ל, הוא אמר שאדם מחפש משמעות לחיים שלו, זה הדבר הכי חשוב לו. חז"ל אומרים גם כן ככה, חז"ל אומרים, גם הנפש לא תמלא. למה בן אדם, אני אסביר, איך מגיעים לשמחה? איך מגיעים לשמחה? יש כמה דרכים. אדם, אבל אתן, זה לא מה שפרנקל אמר, זה דבר חשוב מאוד מה שפרנקל אמר. מה כן אמר, אדם מחפש משהו את החיים שלו, הוא כיוון, זה יהיה המדרש, המדרש כתוב ככה, על פסוק בקהלת, כתוב גם הנפש לא תמלא, משל למה, לבן מלך, לבת מלך שהתחתנה עם אדם פשוט, הוא לקח אותה לכפר שלו, נתן לה לאכול מאכלים של הכפר, היא לא נתה מזה, למה? היא רגילה לאוכל אחר לגמרי. אז הוא מסביר ככה, הנשמה של בן אדם היא רגילה לאוכל אחר, כל התארים שאדם אוכל גלידות או בשר סטייק וכל הדברים האלה זה שייך לגוף, לא לנשמה. הנשמה של בן אדם תמיד מחפשת את האוכל שלו. לכן בן אדם לא רגוע, למשל בגן חיות, לא נותנים אף פעם לבעלי חיים לאכול מלא, כי אם שתהיה להם מלא, אם שקיבו על הרצפה לא יזו. לא בן אדם, אי אפשר להסביר את זה למיטה, אם בואי בשלם יותר מיום אחד. זה מקסימום שיכול שיקפוץ מהמיטה, למה? הנשמה שלו מחפשת את האוכל. כשאדם עושה מעשים של תוכן, נותן לו סיפוק וגם שמחה. הכוזר מדבר על זה לכאורה, שאדם חייב לברך על כל דבר, ולא שמחה. שואל אותו המלך, לכאורה זה עול, לא, המשמעות שלה, יש לך לראות כל דבר עם תוכן, זה נותן לך סיפוק. והסיפוק הזה מביא איזה שמחה, זאת אומרת, זה מזכיר ברור בשכל, אבל אחרי שאדם קונה את ההבנה האמיתית שבדברים האלה, זה גם משפיע עליו, נותן לו סיפוק. אנחנו קמים בבוקר ורצים, לא למניין, לא להוציא זמן קרישנה, או יותר מזה, מי שקיימים בגדם בבוקר, לא להוציא את המסיקים. הוא רץ, למה? זה נותן לאדם סיפוק, יש לי סיבה לקום במיטה. אחרי יותר, אדם מסכן שלא שומר תורה מצוות, מגיע לפנסיה, אני הייתי פעם אחד ברמת גן, אצל שם לרבנות של הרמת גן, לפגוש את הרב הראשי שם, צר לפגוש אותו, שם יש חצר ענקית, הייתי שם פנסיונר מסכנים, יושבים שם, סופרים את האוטובוסים, מסכנים, זה לא חיים, יש לי תוכן. זה בבית, זה שמחה גדולה, כשאדם יודע למה הוא חי, כשמו הוא חי, יש טעם לקום בבוקר, זה מביא לשמחה יותר גדולה. תודה רבה. שבת שלום, רפואה שלום. שבת שלום, כבוד הרב. אתה נשמע היום יותר טוב. יש בריאות ושמחה באתר לרב. אספר לכם, אלה שמתפללים שידעו שקצת עשיתי, ועשיתי יש שיפור במחלה. לפי עשיתי האחרון, יש שיפור במחלה. תמשיכו להתפלל. ברוך השם, ברוך השם. אני מתפלל 4 פעמים ביום. טוב, אני מספר לכם שיש שינוי לטובה. אני יודע שתפילה, אני חי על תפילות. אני יודע מה זה תפילה. רב נותן לנו הרבה שמחה בעדה הזאת. הרבה שמחה, תודה רבה. לשמוע אותך זה שמחה גדולה, ושתמשיך את 120 שלנו. אמן, אמן. טוב, יאללה, שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום. אני יכול לקבל שתיים, את הרחב של הקייטס. תקרא את זה. הכנתי את זה, אני מוכן בשבילך. מה? סגרו את...